הגנים אשמים? הכל תלוי בתזונה? צריך להיזהר מהצהרות גורפות, לכל כיוון. בדרך כלל כל מצב שבו אנחנו נתונים הוא חיבור, שילוב של גורמים שונים ומגוונים. שבסופו של דבר מביאים לתמונה הכוללנית, למוזאיקה, לפסיפס שהוא הגוף והבריאות שלנו. ואסור להתעלם מאף אחד מהם. וכשאנשים אומרים, הגנים שלי אשמים, או כשאנשים בצורה די אובססיבית חושבים שהתזונה היא מה שתציל אותם מכל חולי ודוואי, אז מתחילה להיווצר בעיה. מצד אחד, אלה שטוענים שהגנטיקה היא אשמה כי לאבא היה, או לאימא היה, או לסבתא היה, או הייתה מחלה כלשהי, אנשים כאלה כבר הרימו את הידיים מראש, אומרים: זה לא משנה. מה שאני אעשה או לא אעשה, זה הגנטיקה שלי, ואין שום סיבה שאתאמץ לשנות אותה ולשנות את ההתבטאות שלה, או את הפוטנציאל שלה להפוך לחולי אמיתי. ואני מכיר הרבה מטופלים כאלה. משום מה, הם מאוד מהר מאמינים לרופאים שאומרים לכם, מה אתם רוצים, זה בגנטיקה שלכם. למה מאמינים כל כך מהר לרופא כשהוא אומר דבר כזה, ולא מאמינים לו כל כך כשהוא אומר שאין בעיה אם תעשנו? נוח לנו להאמין בדברים שמאפשרים לנו לשמור על הסטטוס קוו. נעים לנו לדעת שלא צריך לעשות שינויים בחיים, שאפשר להמשיך עם ההתמכרות למזונות כאלה או כאלה, שאפשר להתנהג בצורה זו או אחרת, שאפשר לאכול כמות אדירה של קלוריות, שאפשר לעשות מסיבות, חתונות, בר מצוות עם כמות אדירה של שיש קבאב ומנגלים, כי זה לא משנה, זה הכל בגנטיקה בכל מקרה, וכולנו מכירים איזושהי סבתא שחיה עד 105 וישנה מקטרת. ואם זה היה כך אצלה, אז אולי גם אני אתמזל מזלי, ואוכל לחיות כמו שהיא חייתה, להתעלם מהמצב הבריאותי האפשרי, ולקוות שאיכשהו הגנים שלי יעשו את העבודה, כמו שהם עשו אצלה. כמובן שכשעושים זאת, אנחנו מתעלמים מהסטטיסטיקה. נתפסים למקרה אחד בודד שהרשים אותנו, שחקרנו אותו, שקראנו עליו בעיתונים, אותו פריק גנטי שהצליח למרות הכל להתקיים עד שנים ארוכות, עד אחרי מאה, ומנסים לחקות את מה שהוא או היא עשתה. אף אחד לא חושב על האפשרות שאולי אותה אישה או איש שחיו עד וחמש, היו יכולים לחיות עד 125 אילו היו מתנהגים יותר בריא. אף אחד לא חושב על 95% מהאוכלוסייה שלא הגיעו אפילו לגיל 85, ואחוז ניכר מאוד מהאוכלוסייה שמתו בשנות ה-40 וה-50 לחייהם, מהתקפי לב, מסרטן, או שסבלו 30 שנה עם מחלות נוירולוגיות קשות. מהם אנחנו נוטים להתעלם כי הם לא עושים את המאמרים בעיתונות מעניינים. כלומר, נוח לנו לשמוע את ההצהרה הרפואית שהגנטיקה היא האשמה, כאשר ההצהרה הזאת מאפשרת לנו לשמור על אורח החיים הקלוקל שבו בחרנו. אבל יש אלמנטים באורח החיים שאנחנו לא בוחרים בהם ממודע, שאנחנו פשוט לא יודעים למה אנחנו רגישים, מה הגנטיקה שלנו באמת אומרת, ואיך אפשר בלי הקרבת יתר לעשות שינויים מרחיקי לכת בפוטנציאל הבריאותי שלנו, אפילו בלי שנקריב את כל המזונות האהובים עלינו. יש אנשים שיכולים לחיות עם הרבה מאוד שומן בדיאטה. יש כאלה שלא יכולים, יש אלמנט גנטי בעניין, אבל מי שחושב שעל ידי הימנעות משומן לחלוטין הוא הימנע ממחלות, ידע שישנם מחקרים שמראים שגם אצל אנשים שהמעיטו בכמות השומן, המצב הגנטי לא השתנה הרבה בהתייחסות לאנזים מסוים שהגוף מייצר כדי לעבד סובסטרטים. כלומר, תרכובות מהמזון בהשוואה לאנשים אחרים. כלומר, כמות השומן לא שינתה כל כך הרבה, אבל אולי כמות השומן המעופש כן שינתה. ויש גנים שמגיבים הרבה יותר גרוע לשומן מעופש מגנים אחרים. וכל אחד מאיתנו מגיב קצת אחרת. לכן, לתת הצהרה גורפת, שאומרת, אנחנו כולנו חייבים לאכול בצורה זו או בצורה אחרת, הופך אותנו להיות מאוד דוגמטיים ולהתעלם מהסיכונים האינדיבידואליים של כל אחד מאיתנו, שהם שונים מאחד לשני. למרות שאנחנו 99% זהים זה לזו גנטית, השוני בינינו הוא מאוד חשוב. הפחות מ הזה, של שוני גנטי שיש אצל כל אחד מאיתנו, הוא שוני קריטי, כי הוא זה שאומר מה הנטייה שלנו לחלות במחלות שונות, ורוב הגנים שיש בהם מוטציות, שיש בהם שינויים באותיות שאנחנו קוראים להם בסיסים, שהסדר או הרצף שלהם קובע את כל ההתבטאות הגנטית שלנו. הבסיסים האלה, מספיק שיש שינוי בבסיס אחד, באות אחת, ברצף של האותיות שמרכיבות את ה-DNA, החומר התורשתי שקובע איך נתנהג, איך נראה, איך נוכל ועד כמה זמן נוכל לחיות למרות האלמנטים הסביבתיים והתזונתיים שהחדרנו לגופנו. השינויים הקטנטנים האלה, אנחנו קוראים להם סניפים. סניפים זה קיצור לסינגל נוקליאוטייד פולימורפיזם, שזה אומר שוני אה, גנטי, סינגל נוקליאוטייד פולימורפיזם, שוני נוקליאוטידי גנטי אה, בבסיס אחד, כלומר באות אחת ברצף. השוני הזה הוא דבר שקיים אצל כולנו, אין אדם שאין לו סניפים. אבל לכל אחד מאיתנו יש סניפים אחרים, והסניפים האלה קובעים למה אנחנו רגישים יותר ולמה אנחנו רגישים פחות. וכמובן שמה שבסביבה שלנו הוא זה שיקבע, וכמובן גם מה שבתזונה שלנו הוא זה שיקבע מה יצא בסוף על סמך אותם סניפים שהם ייחודיים לנו. לכן אותו אדם או אותה אישה שחי עוד 105 למרות שעישנו, יכול להיות שאצלם לא היו סניפים שגורמים לעישון להרוג אותם בגיל צעיר. יכול להיות שהיו להם סניפים שהעלו את רמת האנטי-אוקסידנטים שלהם בדם. ומחקרים הוכיחו שרמת האנטי-אוקסידנטים בדם משתנית בצורה מאוד משמעותית על סמך הגנום שלכם. על סמך הגנטיקה, הסניפים. האם זה אומר שאתם חייבים להיות בעלי אנטי-אוקסידנטים נמוכים או חייבים להיות גבוהים בגלל הגנטיקה? ודאי שלא. מי שאוכל מזון עתיר אנטי-אוקסידנטים, או אפילו מוסיף לתזונה שלו אנטי-אוקסידנטים בתוספי תזונה, הוכח מדעית שהוא יכול באופן משמעותי להעלות את רמת האנטי-אוקסידנטים ולהפחית את המצב המחלתי שלו. למשל, מי שלוקח ויטמין C ברמה פי ארבע לפחות מהמנה המומלצת על ידי ה-FDA, שאחריו גם הולך משרד הבריאות בדרך כלל, הסיכון שלו למחלות סרטן שונות נעשה קטן מאוד בהשוואה למי שיש לו רמה נמוכה יותר של ויטמין C בדיאטה. נכון שאם אתם תאכלו כל היום מזונות עתירי ויטמין C, ולדוגמה, תפוז יש בו רק 60 מיליגרם, אם הוא תפוז טרי, אם רק כתבתם אותו מהעץ, ה-60 מיליגרמים האלה זה המינימום הנחוץ כדי למנוע צפדינה. אבל הוא לא המינימום הנחוץ כדי למנוע מכם סוגים רבים של סרטן. כי כדי להגיע למניעה או לשמירה על האינטגריטי, השלמות של ה-DNA שלנו, אנחנו חייבים להעלות את רמת הוויטמין C בצורה די משמעותית, לכמה מאות מיליגרמים לפחות. למרבה הצער, מי שחושב הכל גנטי לא יעשה כלום. לא ינסה להעלות את רמת האנטי-אוקסידנטים, ולכן הסיכוי שלו לחטוף סרט, מחלות סרטן שונות יעלה באופן משמעותי ביותר. לכן אתם מתחילים עכשיו להבין איך הדיאטה שלנו, ואיך מה שאנחנו מכניסים לגופנו באופן כללי, עלולים לשנות לטובה, או עשויים לעשות לרעה את התוצאה הסופית של בריאות. יש בדיקות גם שמעידות על היכולת הגנטית שלנו להתמודד עם אלמנטים תזונתיים שונים ועם בעיות שיש לנו מבחינה רפואית כדי לאתר מה האלמנט הגנטי שהשפיע עלינו יותר ולנסות להתמודד איתו בצורה נקודתית. המזון שלנו היום רווי ברעלים כידוע לכם. בכל מיני קוטלי חרקים, אסבים, בכל מיני כימיקלים אה, אחרים, וכמובן יש הרבה מאוד רעילות בסביבה שלנו, והכול חודר למזונותינו. המזון הוא המקור העיקרי להרעלה בגוף. כלומר, כל מה שאנחנו אוכלים, אם יש בו הרעלים הספציפיים שמשפיעים עלינו מבחינה גנטית, הסיכוי לפתח מחלות עולה. באופן משמעותי. בואו נתייחס רגע לנושא הזה של ניקוי רעלים בראי הגנטי. למי שיש חשיפה לכימיקלים מהאוויר שנקראים פוליסקליק ארומטיק הידרוקרבונס, שזה בעברית הידרוקרבונים ארומטיים טבעתיים. אלה הדברים שאנחנו נושמים כל פעם שאנחנו ליד מדורה, כל פעם שחומר אורגני נשרף או נכרח בסביבתנו. או כשאנחנו בתחנת הדלק ממלא, ממלאים גז ונושמים את ידי הבנזין. או כשאנחנו במטבח ומבשלים משהו, אופים משהו, ומתחילים להריח את הריחות הנעימים מהמטבח. אלה הם חומרים שנוצרו כתוצאה מתהליך לא טבעי לגוף. בטבע אכן יש שריפות, אבל בטבע אנחנו בורחים מהם. היום אנחנו נמשכים אל האש כי היא נותנת לנו חום, כי היא עוזרת לנו לבשל, ועוד כהנה וכהנה. התרגלנו לשימוש באש, ולכן אנחנו עכשיו נחשפים להרבה יותר פוליסייקליק איירומטיק הידרוקרבונים מאי פעם בעבר. מה זה עושה לנו? זה חודר במזון, אנחנו בולעים, לא רק נושמים את זה. וכשבולעים את הדברים האלה, כחלק מהאכילה היומיומית, וכולנו אוכלים אותם יומיומית, מתחילים להיות שינויים בהתבטאות הגנטית שלנו. והשינויים האלה תלויים בחולשה שלכל אחד מאיתנו סובל ממנה מבלי שהוא מודע לה. השלב הראשון של טיהור הרעלים האלה נקרא הפאזה הראשונה בכבד. הפאזה הזאת יכולה לגרום לייצור רעלים חדשים כחלק מתהליך החמצון של הרעלים המקוריים. כשאנחנו אוכלים את אותם רעלים, הם עוברים חמצון, אבל קצב החמצון יקבע את הסיכוי למחלות. אם החמצון מהיר מדי, נחלה מאוד, ומהר, ויהיה לנו סיכון לכל מיני סוגי סרטן. אבל אם אנחנו נהלך איטית יותר, והקצב של החמצון יהיה איטי מדי, אותם רעלים יצטברו ברקמות באופן מיידי, כי הכבד לא יוכל לעמוד בתהליך, ואז אנחנו אה, מורעלים. כלומר, לא טוב שזה איטי מדי, ולא טוב שזה מהיר מדי. הבעיה היא שלכל ואחד מאיתנו יש סניפים שונים. יש סניפים שגורמים לזירוז התהליך בפאזה הראשונה, ויש סניפים שגורמים להאטה שלו. ולכל אחד מאיתנו יש סניפים שונים. לכן כדאי לשקול, א', אם אנחנו רוצים להתעסק בבדיקות גנטיות ולראות באמת מה הסניפים שאנו אומרים, אם יש לנו בעיה באנזים מסוים שנקרא ציטוקרום p 451 a 1 זה שם האנזים שעוזר לנו לנקות ולנטרל ולחמצן את אותם נוקלאותידים, פוליה, סליחה, אותם פוליסייקליק אירומטיק הידרוקרבונים שקיבלנו מהמזון ומהשריפה והחריכה של חומרים אורגניים. האם כדאי לנו לשקול מה באמת החולשה ולהימנע לחלוטין, אם קשה לנו עם זה, או האם כדאי לנו אה, לא להימנע בכלל אם אין לנו סניפים כאלה של אותו אנזים? כלומר, האנזים משתנה בהתאם לקוד הגנטי שגורם לנו לבנות את אותו אנזים. כל אחד בונה את האנזימים שלו בקצב אחר. האנזימים האחראים על תהליך האוקסידציה, תהליך החמצון הזה של הרעלים, אותו אנזים נבנה על ידי הגנים שלנו, ואם יש בהם דפקט כלשהו או שוני כלשהו, כמות האנזים שתיוצר תהיה שונה. ואז נוכל להתמודד עם אותם רעלים יותר לאט או יותר מהר. יש גם דברים במזון שאנחנו אוכלים ביום-יום, אפילו אלמנטים טבעיים כמו מיץ אשכוליות, או כמו אה, תוספי תזונה או צמחי מרפא, כמו הסטיינט ג'ון וורט, שאנשים לוקחים אה, למען אה, מלחמה בדיכאונות, או צמחים כמו שום. שמשנים את המהירות שבה אנחנו נתפקד. ולכן הם יכולים לעזור ברוב המקרים, אבל יש מקרים שבהם עלולים לפגוע בנו. או יש מקרים שצריך להיזהר מהשימוש בהם, כי אם אנחנו משתמשים או נחשפים לרעלים אחרים שמצרכים את אותם אנזימים, אותם רעלים יעמיסו עלינו. ישתמשו באנזימים שלנו לחלוטין ולא נוכל להתמודד עם רעלים אחרים שחודרים באותו זמן לגוף ואז אנחנו עלולים לסבול. לדוגמה, מי שלוקח תרופה שנקראת חוסמת H2, חוסמת פרוטונים, תרופה שלוקחים אותה אנשים שיש להם צרבות, אני לא מדבר על לוסק, אלא על טאגמנט או סימטידין, שהיא תרופה די נפוצה, הייתה מאוד נפוצה. כל מי שלקח אותה חסם לחלוטין את כל האנזימים ממשפחת הסיטוקרום, שמטרתם לחמצן את הרעלים שנכנסים לגוף. וברגע שהוא לקח את התרופה, אם הוא נחשף לרעלים אחרים במזון או באוויר, הוא באופן מיידי צובר את אותם רעלים ברקמות, במוח וחוטף קומה. היו מקרים מאוד ידועים בארצות הברית של אנשים שפשוט הלכו החוצה והתחילו לכסח את הדשא אחרי שהם ריססו אותו בחומרים קוטלי עצבים. ואותם אנשים שעשו זאת וגם לקחו את אותה תרופה הגיעו לבית חולים בקומה. פשוט מהסיבה שעכשיו מניתי. איך שהתזונה והתרופות והסביבה משפיעות על ההתבטאות הגנטיקה שלנו, זה לא דבר של מה בכך. אפילו אם יש לנו רק סניפ תמים אחד, זה מה שעלול לקרות. כמובן שכל התהליך של חילוף חומרים בגוף מבוסס על היכולת האנזימטית שלנו. אם האנזימים שלכם פעילים יותר או פחות, יכולת חילוף החומרים והטיהור משתנה בהתאם. ועל סמך אותה יכולת אתם תגיעו למצב חולני יותר או פחות. אנחנו רואים זאת במיוחד אצל אנשים ששינו את הדיאטה באופן משמעותי. אנשים שהזיזו אותם ממקום אחד בארה״ב למקום אחר, כמו האינדיאנים שהיו בדרום אריזונה, משבט הפימה. וברגע שהעבירו אותם ונתנו לחצי מהם, דיאטה חדשה במקום החדש, דיאטה עתירת קמח לבן וסוכר לבן, כמעט כולם חטפו סוכרת והשמנה ודלקתיות ומחלות אחרות. אבל החצי שנשארו בשמורה שלהם בדרום אריזונה, להם לא היה שוני תזונתי, הם המשיכו עם הגנים שלהם שהתאימו לאזורי... תת-תזונה, כי בדרום אריזונה יש מדבר, ובאותו אזור אנשים שחיו מאות שנים שמרו יותר על הגנים שמאפשרים לאגור, וככל שהם נחשפים ליותר קלוריות הם אוגרים יותר. כלומר, כמות הקלוריות שלנו משפיעה באופן ישיר על ההתבטאות הגנטיקה שלנו. כמובן שלאותם אינדיאנים בצפון ובדרום הייתה אותה גנטיקה. הם באו מאותו שבט שבו הם חיו במשך מאות שנים. אותה גנטיקה, והנה רק שינוי תזונתי אחד, העלאה ברמת הקלוריות הריקות מתוכן, קלוריות ללא סיבים, ללא פיטוניוטריאנטים, ללא כימיקלים בריאותיים אחרים, ללא אנטי אוקסידנטים. זה כל השינוי שהיה צריך כדי לגרום לכמעט כולם להשמין ולחטוף סכרת. אז מי שאומר הכל גנטיקה, משלה את עצמו כדי לשמור על האכילה שלו, שמתאימה לצרכים הרגשיים שלו של היום. ואני לא מזלזל בצרכים הרגשיים, בכלל לא. זה נכון שלכולנו יש בעיות רגשיות, בגלל חשיפות שונות שבהן המזון מתחבר לנו לאהבה או לתשומת לב או לתקשורת. ואלמנטים אחרים שנחשפנו אליהם בילדותנו, אפילו כשהיינו תינוקות. והמזון פתאום הפך להיות מקור לנחמה, מקור להערכה עצמית, מקור ליכולת לתקשר עם אנשים ולקבל אהבה. זה לא פשוט, אבל בואו לא נשקר לעצמנו. בואו נאמר את האמת. הגנטיקה רק מגיעה עד למקום מסוים. אם היא תתבטא במחלות או לא, זה תלוי בעיקר במה אנחנו עושים ביום-יום. איך אנחנו חיים ואיך אנחנו אוכלים. אם אתם לא רוצים בדיקה גנטית כדי לדעת מה הסיטוקרום P451A1 אומר לכם, אל תעשו את הבדיקה. אבל אז יהיה כדאי לכם להימנע ככל האפשר מחשיפה לאותם תוצרי בעירה של חומרים אורגניים שיש במנגלים. שיש במטבח, כשאתם שורפים וכורכים מזון ומריחים אותו ואוכלים אותו. צריך להיזהר מזה. יש כמה וכמה סניפים במשפחת הסיטוקרום פי 450, האחראים על יכולתנו לחמצן חומרים מאוד רעילים ומסרטנים שנקראים ניטרוזמינים. בוודאי שמעתם על ניטרוזמינס, באנגלית ניטרוזמינס. הניטרוזמינים הם חומרים עתירי חנקן, שמקבלים אותם ממזון עתיר חנקן, בעיקר מזון מבעלי חיים, שהם עשירים מאוד בחנקן בגלל עודף החלבונים שבהם. כשאנחנו נחשפים לכמות גדולה של חלבונים שנחשפו לחום, לחריכה, לבישול, ואני עדיין לא מכיר הרבה אנשים שרק חיים מבשר נע לחלוטין, או שאוכלים את הבשר חי לחלוטין כמו שבטבע, קורה? כל הסניפים האלה, האחראים על שוני גנטי במשפחת הסיטוקרום P450, האחראית, כזכור לכם, על החמצון הראשוני של רעלים שחודרים לגוף, כל השינויים האלה שמשפיעים על יכולתנו להמיר ניטרוזמינים ולחמצן אותם כדי שלא יגרמו נזק, כל השינויים האלה משפיעים על יכולתנו. להתמודד עם רעלים אחרים, ואותם רעלים ניטרוזמינים ידועים מאוד כמסרטנים. לכן מי שנמנע ממזון עתיר חלבונים ועתיר חנקן, הסיכוי שלו לסרטן נעשה קטן ביותר בהשוואה לאנשים האחרים. זה מה שאומר לנו הטבע, וזה מה שאומרת לנו הגנטיקה שלנו. אתם יכולים לעשות את הבדיקות ולראות. אם יש לכם את הסניפים האלה שהופכים אתכם ממש מועדים לפורענות שאתם נחשפים לניטרוזמינים. או, יש לכם ברירה אחרת, לא להשקיע כסף בבדיקה, אלא פשוט להימנע ממזונות עתירי ניטרוזמינים. כמה פשוט? לא צריך בדיקות במקרה הזה. פשוט תימנעו מניטרוזמינים בדיאטה. תאכלו פחות מוצרי בעלי חיים. שהם המקור העיקרי, באולי 95 ומעלה אחוזים, לניטרוזומינים בגוף. כל כך קל. אבל אם הם מתעקשים להגיד, הגנטיקה מכריעה את הכל, אז כדאי לכם לעשות את הבדיקה. כי היא תוכיח לכם, אם אתם מאלה שיש להם סניפים, המועדים, המעידים אתכם לפורענות בנושא הזה, או אם אין לכם את אותם סניפים. אותם... שונאים גנטיים. וזה רק מדובר על דבר אחד, מהם ההורמונים שלכם? ההורמונים שאנחנו מייצרים כל הזמן וגם מקבלים אותם בתרופות, כל הסטרואידים, הטסטוסטרון, האסטרוגן, הפרוגסטרון, הפרוגננולון, ה-DheA, אפי אנג'וסטרון, האנג'וסטין דיון. וגם התרופות, כמו כל הקורטיזולים למיניהם. כל הסטרואידים, בקיצור, אנחנו מתייחסים אליהם בגוף כאל רעלים חזקים ביותר, והם גם מופיעים במזון שלנו. היום, בגלל עודף אסטרוגנים במזון, הגברים הפסיקו להיות גבריים. שמתם לב, נשים? שמתם לב שהגברים התחילו להיות רכים מדי. יש להם כבר פטמות קצת מוגדלות. זאת אמת, זה לא רק בדיחה, זה עצוב. ויש להרבה מאוד בעיות בפיריון, שגם הן מושפעות מהגנטיקה ומהתזונה כאחת. אם אנחנו סובלים ממחסור גנטי באנזים COMT, קטקול או מסל טרנספרייז, אנזים האחראי עיבוד ההורמונים האלה, הסטרואידים האלה, על ידי הוספה של קבוצת פחמן אחת, שנקראת קבוצת מטיל. על ידי המטילציה הזאת, אנחנו יכולים להגן על עצמנו מאותם הורמונים ולהפוך אותם להורמונים פחות מסוכנים. אבל לאחוז ניכר מאוד באוכלוסייה יש מחסור באנזים זה. מהבדיקות שאני עשיתי על מאות אנשים, נראה לי שכ-40 עד 50% אחוז מהאוכלוסייה סובלים מסניפ המשפיע על יכולתם להעביר מטילציה של אותו uh, אנזים, קטקול או מתיל טרנספרייז, שהוא אחראי לא רק על אותם הורמונים, אלא גם על נירוטרנסמיטרים שונים. למשל, כשיש לכם סטרס, כשאתם סובלים מסטרס, ואתם מייצרים אדרנלין, הורמון סטרס חשוב, או דופמין, או נור-אדרנלין. ההורמונים האלה שהם נירוטרנסמיטרים חייבים גם הם לעבור מטילציה כדי שלא ישפיעו על בריאותכם לרעה. ומי שסובל מסטרס יומיומי בסופו של דבר מעלה את רמת אותם הורמונים ונירוטרנסמיטרים במוח ומתחיל לסבול בכל גופו. מההתבטאות של הסטרס. זה יכול להיות רגשי, זה יכול להיות תזונתי, מכל הסיבות. אבל מכיוון שהיום אנחנו מתמקדים בנושא התזונתי, כדאי שתהיו מודעים שיש מזונות שמעלים את רמת הסטרס בגוף. מזונות אלרגניים. אם אתם אלרגיים למזון מסוים או רגישים לו, הסיכוי גבוה שהוא יעלה את רמת הורמוני הסטרס אצלכם בגוף. אם אתם אוכלים מזון ש... הוא uh, רעיל, או מזון שהוא חלבוני במיוחד. אתם מעלים את רמת הורמוני הסטרס בגוף, זה כבר הוכח לפני 30 שנה. ואז הגנטיקה שלכם מתחילה לבוא לידי ביטוי, לטוב ולרע. אם יש לכם חולשה, אם אתם רגישים לאותם הורמוני סטרס, אם יש לכם בעיה עם COMT, האנזים הזה, לא תוכלו לאבד את אותם הורמונים, את אותם נירוטרנסמיטרים, ותתחילו לסבול יותר מהר מאנשים אחרים את האפקט של הסטרס. והכל תלוי בהשוואה גנטית ביניכם לבין אחרים, לא רק השוואה תזונתית. אל תגידו, אני אוכלת בדיוק כמו שהחברה שלי אוכלת, אבל תראו, היא נראית נהדר ולי יש חדשקונים. תזכרו שלה יש סניפים אחרים. כל אחד רק יכול להשוות את עצמו, עם מי? עם עצמו. כי חבל להיות מודאגים מההצלחה הרגעית של מישהו אחר, שאולי למחרת ייפול פתאום עם התקף לב. ולהגיד עד אותו רגע, או, איזה כיף לו, הוא יכול לאכול מה שהוא רוצה והוא נראה טוב. ואז פתאום קורה לו משהו, חס וחלילה, אבל בדרך כלל זה קורה לפי הסטטיסטיקה. תזכרו שאנחנו לא רואים את אותם אנשים כי הם כבר בקבר. אנחנו רק רואים את אלה שהצליחו לשרוד והם הופכים להיות הגיבורים שלנו. ואסור כי הם לא מודעים לגנטיקה שלהם. הם לא יודעים איך ההתנהגות שלהם השפיעה על הסניפים שלהם. הם פשוט התוצר הסופי של סטטיסטיקה. והם, כמו שאמרתי קודם, פריקים גנטיים שאסור ללמוד מהם. עדיף ללמוד מאלה שהגיעו לקבר ולא להיות כמוהם. לא לחקות את אלה שנכשלו, כי בתחום הזה אי אפשר לחקות את אלה שהצליחו. כי אצלם פשוט הייתה התאמה מוחלטת, יחסית, לאחרים, בין הגנטיקה שלהם והסביבה והתזונה שלהם. אם אתם אוכלים הרבה מאוד זרעים שיש בהם חומרים אסטרוגניים, כל הזמן, כמו זרעי פשתן או כמו סויה, בכמות גדולה. א', מכיוון שהם מזונות חלבוניים מאוד, יש סבירות גבוהה שתפתחו רגישות, אלרגיה, ובסופו של דבר ההורמונים ישתנו והסטרס יעלה, ואז הגנים שלכם יתחילו לפעול בצורה שלילית, אם אתם רגישים. לכן, כדאי להימנע מאכילה של מזונות חלבוניים יום-יום, כשהם כל פעם חוזרים על עצמם. כלומר, אם אתם רוצים לאכול זירי פשטן, תאכלו אותם, אבל לא יותר מפעם בשבוע. לא כל יום באובססיביות. ואם אתם רוצים זרעים אחרים, אז כנ"ל. וסויה בטח שאסור, כי היא גם גורמת לדלקתיות. גם הדלקתיות מושפעת מהגנים שלנו. כלומר, האינטראקציה בין מה שאכלתם לבין היכולת של הגוף לעצור את הדלקת חשובה ביותר. מי שאוכל סויה כל יום, מעלה באופן משמעותי את רמת האסטרוגנים, החומרים האסטרוגניים שבו, והוא כל הזמן מפעיל קולטנים ספציפיים, ובסופו של דבר הסיכון שלו עולה. ואם יש לו מחסור באותו אנזים, COMT, הסיכון שלו נעשה גבוה יותר למחלות שונות, כמו חרדות, התקפות פאניקה. בעיות דו-קוטביות רגשיות, כלומר עלייה קיצונית למעלה ולמטה מבחינה של מצב רוח, בעיות של היפראקטיביות, למידה וריכוז, התנהגות, וסוגי סרטן שונים, כמו סרטן השד, סרטן הפרוסטטה, סרטן הרחם. זה מה שקורה כשאנחנו נעשים יותר מדי אסטרוגניים. במיוחד אם יש לנו מחסור אנזימטי. כלומר, הדיאטה פה משפיעה על התזונה, סליחה, התזונה משפיעה על ההתבטאות הגנטית באופן מיידי. וכמובן שהגנטיקה משפיעה על איך הגוף מתייחס למזון שחודר אליו. כולנו שמענו על האנזים GST, נכון? אם שמעתם תרימו יד. GST, Glutathion S Transferase. זה האנזים החשוב שמאפשר לנו להשתמש בגלוטטיון על מנת להתחבר, שהגלוטטיון יתחבר לחומרים אלקטרופיליים, לחומרים שהם אה, עם אה, מטען חשמלי רעילים, כמו מתכות כבדות, כמו כימיקלים מהסביבה. לכן הגלוטטיון הוא קריטי לבריאותנו. ולמי שיש מחסור בהפקת אותו אנזים GST, יש סיכון גבוה להמון מחלות, סרטן בכל הגוף, וגם מחלות אוטואימיוניות. חשוב מאוד לא לפגוע ביכולתנו לעבד רעלים מהסוג הזה, המתכות הרעילות וכדומה. ולכן חשוב מאוד להיות או מודעים ליכולת שלנו לייצר את ה-GST, או להימנע מאותם רעלים. האם זה אפשרי היום להימנע מאותם רעלים? לא לחלוטין, כי הם בסביבה כל הזמן. אבל אפשר באופן משמעותי להפחית אותם. אפשר להקטין את החשיפה. בסדנה שלי של שש שעות על מתכות רעילות ורפואת שיניים ביולוגית, דיברנו הרבה. על ההשפעות של מתכות רעילות על הגוף, ואנחנו מקבלים אותן בעיקר דרך הבליעה היום, כשאנחנו אוכלים דגים וכשאנחנו בולעים רוק שאליו חדרה כמות גדולה של כספית משיני האמלגם שלנו, סתימות האמלגם שבשינינו. עדיין להרבה אנשים יש סתימות עמלגם. ואני מציע להקשיב לאותה סדנה כדי ללמוד על ההשפעה של אותן סתימות על בריאותנו. ברגע שבלענו את הכספית שהומסה בתוך הרוק, זה הפך להיות חלק מהדיאטה שלנו. וזה הורס לנו לא רק את כלי העיכול, אלא משתמש בהרבה מאוד מהגלוטטיון הזמין לנו, ואם יש לנו מחסור ב-GST, נסבול מהמון מחלות הקשורות במחסור בתפקוד הגלוטטיון שלנו. כמובן שעל ידי אכילה של מזונות שיתמכו ביכולתנו להשתמש בגלוטטיון, הבריאות שלנו תשתפר. כמו שאם נשתמש במזונות עשירים באנטי-אוקסידנטים, ישפרו את הבריאות שלנו. גם אם יש לנו נטייה גנטית לרמת אנטיוקסידנטים נמוכה. דוגמה חשובה לכך היא ההומוסיסטאין. ההומוסיסטאין הוא מולקולה מאוד רעילה, שפוגעת בכלי הדם ובעצבים. כלומר, הוא גורם למחלות נוירולוגיות ולמחלות קרדיו-ווסקולריות. רמת ההומוסיסטאין מושפעת מאוד מהגנטיקה שלנו. אבל גם מאוד מהדיאטה שלנו. והחולשה הגנטית גורמת לדיאטה להיות הרבה יותר חשובה. אם אין חולשה גנטית, עדיין יש משמעות לדיאטה, אבל היא פחות חשובה. כי ההשפעה ההדדית הזאת היא לחלוטין סימביוטית. אסור להתעלם משניהם. למי שיש אותו מחסור ב-COMT שהזכרתי קודם, אסור שתהיה לו רמת הומוטיסטאין גבוהה. לאיזה אחוז מהאוכלוסייה אמרתי קודם שיש נטייה ל-COMT פגום? 40 עד 50 אחוז, לפי ניסיוני הקליני. כלומר, 40 עד 50 אחוז מכם חייבים להימנע מהומוטיסטאין גבוה על מנת למנוע המון מחלות נוירולוגיות. וקרדיו-ווסקולריות עד שבץ והתקפי לב. אם אתם מתעלמים מרמת ההומוציסטאין, וזה מה שקופת החולים רוצה שתעשו כרגע, כי קופות החולים לא נותנות לכם את הבדיקה הזאת בקלות, אם אתם נמנעים מהבדיקה, אתם חייבים לוודא שה-COMT שלכם עובד, שרמת הסטרס שלכם נמוכה, ושהמזונות שאתם צורכים אינם גורמים לסטרס בגוף ואינם אסטרוגניים מדי, ושהתרופות שאתם לוקחים אין ביניהן תרופות הכוללות הורמונים או סטרואידים. אפילו דופמין, שהרבה אנשים לוקחים כתרופה. מסוכנים לאנשים שיש להם סניפים כאלה, כי אף אחד לא יודע איך הם יצליחו לנטרל את אותם רעלים. ואז תהיה להם בעיה. הרבה אנשים שלוקחים תרופות אינם מודעים ליכולתם לנטרל את אותה, אותם תרופות, ואז התזונה שלהם נעשית הרבה יותר חשובה. אם שתיתם מיץ אשכוליות, לדוגמה, כמו שהזכרנו קודם, או אכלתם מזון נניח כמו קפה, או קפאין, או כל מוצרים שיש בהם קפאין, החל מקולה וכלה בשוקולד, אתם משנים את זריזות או מהירות התפקוד של הסניפים שלכם, של האנזימים שלכם, ואז אתם נעשים או מהירים מדי או איטים מדי, והכל תלוי במה עוד קורה בדיאטה שלכם. לדוגמה, יש אנשים שאומרים, אבל יש מקומות שנותנים לנו לשתות קפה, או... נושאים לנו חוקן של קפה כדי לזרז את תהליך הריפוי שלנו מסרטן. שמעתם על מקומות כאלה? יש הרבה מקומות שנותנים לכם חוקן קפה, אנמה. אנמה של קפה כדי לזרז את תהליך הניקוי. זה הפך להיות מין דוגמה שאנשים עושים בלי לחשוב מה אנחנו עושים פה. יש אנשים שהסניפים שלהם, שינויים הגנטיים שלהם, יאפשרו לקפה לזרז את התהליך של הפאזה הראשונה בכבד. ואני מסביר הרבה יותר על הפאזות בהרצאות שלי על טיהור רעלים, על הביוכימיה של טיהור רעלים, ואיך היא משפיעה על ההתנהגות היומיומית, ומה צריך לעשות כדי להיזהר כשאנחנו מנסים לטהר את הגוף יותר מדי מהר, או כשאנחנו הולכים על צום. צום זה סוג של תזונה, נכון? מי שצם אינו אוכל. כלומר, הצום הוא סוג של תזונה. והרבה אנשים, דווקא בזמן הצום, צריכים הרבה מאוד ניוטריאנטים כדי לעזור לפאזה השנייה בכבד, שהיא קריטית כדי לעצור את החומרים שיצאו מהפאזה הראשונה, שהם החומרים הכי רעילים, יותר רעילים מהרעלים המקוריים שחדרו לגוף. כלומר, מי שעוסק בצום, או צום חלקי, מקטין את רמת הניוטריאנטים הזמינה לו, מקטין את רמת החומרים המאפשרים ייצור אנרגיה, והמזון הוא בראש ובראשונה מקור לאנרגיה בגוף, ואז אותם אנשים מורעלים מחומרי הלוואי שנוצרו בפאזה הראשונה. לכן, מי שלוקח... מוצרים ממריצים שמזרזים את תהליך תיאור הרעלים בפאזה הראשונה, עלול לגרום לעצמו סיכון רב בפאזה השנייה. הפאזה השנייה אינה עומדת בקצב של הפאזה הראשונה של תיאור הרעלים בכבד. ואז יש מצב קשה, מצב חולני, מצב שלפעמים קוראים לו משבר ריפוי. אבל זה לא משבר ריפוי, זה הרעלה. וכשמעבדים הרבה שומן מהגוף, כשמורידים משקל באופן מהיר מדי, בצורה כזאת על ידי צום, כל הרעלים שברקמות השומניות יוצאים, מגיעים לכבד, הוא אמור לעשות את העבודה שלו, אבל אינו מסוגל. ואם אנחנו מזרזים את התהליך על ידי לקיחת קפה, שהוא אחד הממריצים, ויש חומרים צונתיים אחרים שגם הם ממריצים את שלב א' בכבד, אז אנחנו נעשים הרבה יותר מועלים בשלב ב' ולפני שלב ב'. לכן המטרה שלנו היא תמיד להמריץ את שלב ב' בכבד, או להאיט את השלב הראשון בכבד, אבל לא יותר מדי, כדי שהרעלים המקוריים לא יצטברו ברקמות. כל מזון משפיע עלינו בצורה זו או אחרת על הפאזה הראשונה ועל איך הפאזה השנייה תוכל להתמודד עם מה שיצא מהפאזה הראשונה. לכן המצב הוא די, די מסוכן או קריטי כאשר אנחנו נחשפים לרעלים. אם יש לנו שוני גנטי, סניפ, באנזים שנקרא ציטוקרום p 450 3 a 4 האחראי על... העיבוד של 50 עד 60 אחוז מכל התרופות שניתנות היום במרשם וגם לא במרשם. יש סיכון רב מאוד שאם יש לנו את אותו שוני וגם קיבלנו תרופות, שהתרופות האלה לא יצאו מהר מספיק מהגוף ויישארו הרבה יותר זמן ממה שאמורות להישאר ואז אנחנו לוקים בכל מיני תופעות לוואי קשות מאוד. ואף אחד לא יודע זאת מראש, כי אף אחד לא בודק כאשר אתם מקבלים מרשם. אבל המזון שאוכלים, גם הוא משנה. למשל, יש אנשים שלוקחים כתוסף תזונה את השוש הקירח, נכון? כך זה נקרא? השוש הקירח. ויש כאלה שאוכלים הרבה מאוד שום. השום והשוש הקירח... ממריצים את התהליך של uh, חמצון הרעלים אצל אלה שיש להם שוני גנטי בסיטוקרום P450 A4. ואז הסיכון שלהם לחלות בסרטן הפרוסטטה, למשל, עולה פי 6 ואין זה פלא שאצל גברים אפריקאים שחורים יש... סיכון הרבה יותר גבוה לסרטן הפרוסטטה, מכיוון שאצלם יש גם עלייה רבה בתדירות של הסניפ הזה, של ה-3A4. כלומר, אפילו מזון בריא, כמו שום, וכמו זנגוויל, וכמו כורכום, וכמו קמון, אפילו דברים שהם בריאים לנו, אם אנחנו לוקחים אותם באותו זמן שאנחנו נחשפים לרעלים מהסביבה, פתאום דברים טובים הופכים להיות דברים רעים. כי יכול להיות שהם מזרזים שלב מסוים בכבד, שהוא טוב לנו, רק אם השלב השני יכול להתמודד עם מה שיצא מהשלב הראשון. לכן אנחנו חייבים כל הזמן להתמיד באכילה בריאה. חייבים כל הזמן לאכול הרבה פירות, הרבה ירקות. הרבה מאוד מהפרחים, מהמצליבים, מהכרוב, הכרובית, ניצני הכרוב, הברוקולי, וגם העלים שלהם, והעלים של מצליבים אחרים כמו הצנון, הצנונית וכדומה. על ידי אכילה של אותם מזונות כל יום בכמות גדולה, אנחנו מאפשרים לשלב ב' בכבד להתפתח, לעבוד יותר טוב. ואז גם אם השלב הראשון הומרץ מדי, לא תהיה לנו בעיה, להפך. אנחנו נהנה מזה, כי הניקוי של רעלים בגוף יהיה הרבה יותר מהיר גם בשלב הראשון וגם בשלב השני, שזה הדבר החשוב ביותר מבחינה של יכולת ההישרדות שלנו וההימנעות ממחלות. ישנו אנזים שנקרא ציטוקרום P450, 1 1B1. שהוא חשוב מאוד למנוע הידרוקסילציה של אסטרוגנים באופן לא בריא. יש הידרוקסילציה, שזה סוג של עיבוד של אסטרוגנים, שגורמת לאסטרוגנים שליליים להפוך להיות מוצרי קווינון, מוצרים שגורמים לסרטן בשד ולסרטן הפרוסטטה וסרטן מקומות אחרים. ולכן... למי שיש סניפ כזה, ומניסיוני יש בין 30 ל-40 אחוז מהאוכלוסייה, גם נשים וגם גברים, סובלים מאותו סניפ. הם לא היו מודעים לו בטבע, כי בטבע הם לא היו נחשפים לכמות ההורמונים שהם נחשפים אליה היום. בטבע הם לא לוקחים גלות נגד הריון, לדוגמה. כל מי שלוקחת גלות נגד הריון, כל מי שלוקחת אה, תרופות הורמונליות, בגיל המעבר, חייבת לדעת שישנם סניפים תדירים מאוד באוכלוסייה שמשפיעים על יכולתם לנטרל את אותם הורמונים ומעלים אצלם את הסיכון באופן משמעותי לכל מיני סוגים של מחלות, במיוחד מחלות הסרטן. לא רק. לשלב ארוך, כן, בתווך בתקו... הקצר אולי אתם מרגישים יותר טוב. אם זה משפיע על גלי החום לטובה. בשלב הקצר אולי זה מונע הריון, או זה מסדיר כביכול, במרכאות, מסדיר את המחזור, או משפר את מצב האקנה. אבל מה שחשוב יותר זה להבין למה יש לנו חוסר איזון הורמונלי מלכתחילה. איזה רעלים כימיקליים מהסביבה הם דמויי אסטרוגנים, אסטרוגנים? כל מיני חומרי הדברה. מתפקדים בגוף כמו חומרי דמויי אסטרוגן. לכן מה שאנחנו אוכלים משפיע מאוד. למרות שמזון אורגני הוא לא מושלם היום, כמה שיותר אורגני אומר כמה שפחות חומרים דמויי הורמונים שאתם מקבלים מהרעלים של חומרי הדברה וחומרי החקלאות. כמה שיותר לגלל, לגדל גינה בגן שלכם. כמה שיותר ללקט בטבע, אתם מתקרבים יותר למזון שאין בו חומרים חקלאיים שהם דמויי אסטרוגן, ואז הגנטיקה שלכם לא תשפיע עליכם לרעה באותה צורה. למי שיש בעיה עם אותו סניפ של קרומפי 450 אחד ב-1, אני מאוד ממליץ להשתמש בסוגים שונים של מצליבים, שוב, וענבים, אבל רק אורגניים. כי ענבים אסור לאכול אם הם לא אורגניים, בגלל כל הגופרית והחומרים האחרים שמרססים אותם בכמות ענקית. ופירות יער שונים, גם כן אורגניים, אפילו אם הם קפואים. אלה הדברים שצריך להתמקד בהם, וכמובן הרבה שום ובצל, שיש בהם הרבה אלמנטים התומכים בפאזה השנייה בכבד, וגם תומכים בפאזה הראשונה כשמדובר באותו סניפ. אבל התזונה היום השתנתה. הרבה מאוד מאותם חומרים מצליבים, מאותם צמחים שאנחנו צריכים לאכול כל יום, עברו היברידיזציה, החלאה גנטית, שבעטיה כמות החומרים המשפיעים על טיהור רעלים בגוף ירדה באופן משמעותי. ולכן הרבה אנשים עדיין סובלים מאותם סניפים כאשר הם נחשפים לאותם חומרים רעילים במזון ובסביבה. לכן לפעמים, אם אתם לא יכולים לקבל את כל החומרים המזינים מהמצליבים, כפי שאתם אמורים לקבל, לפעמים אין ברירה אלא, אם יש לכם את הנטייה הגנטית הזאת, אלא להשתמש בחומר שבא מאותם מצליבים ושעוזר באותו תהליך. שמפחית את הנטייה הגנטית שלכם לכל המחלות האלה. למי שסובל מעייפות כרונית ופיבורמיאלגיה, ובעיות של ריכוז וערפל, ערפול במוח, כדאי שיהיה מודע לאלמנט הגנטי הנפוץ כל כך של מחסור ב-GST, שהזכרתי אותו קודם. מחסור ש... לא מאפשר למיטוכונדריות שלכם לעמוד במתקפה של רדיקלים חופשיים שהגלוטציון מונע. הנושא של ההומוציסטאין שהזכרתי אותו קודם בהקשר של ה-COMT, שאסור שיהיו ביחד, הוא חשוב מאוד ואני רוצה להדגיש אותו עוד מעט. יש סניפ, שנקרא MTHFR. סניפ האחראי על יכולתנו לייצר קבוצות מטיל שהגוף משתמש בהם כדי להגן על עצמו, להגן על ה-dna. כשאנחנו אוכלים מזונות שמעלים את רמת ההומוסיסטאין, שוב, מזונות שהם עתירים בשר וחלב ויש בהם הרבה חומרים אחרים, שמעלים את רמת הסטרס, ויש בהם גם הורמוני סטרס שבאו מבעל החיים עצמו, שנותנים עוד לחץ, עוד נטל, על אותם אנזימים. כשאנחנו אוכלים כך, ורמת ההומוסיסטאין עולה. אם יש לנו בעיה בייצור קבוצות מטיל, לא נוכל למחזר את ההומוציסטאין ולהפוך אותו לחומר פחות רעיל. למי שיש MTHFR, הומוזיגוטי, כלומר גם מאבא וגם מאמא הוא קיבל את אותו סניפ. הוא מייצר אולי בין עשרה ל-20% מכמות האנזים, האנזים, ה-MTHFR הזה, שחייב לעבוד היטב כדי לעזור לכם לייצר קבוצות מטיל. הדבר נפוץ מאוד באוכלוסייה. לא רק יש תשעה סוגים של, גנו, של גנים שמשפיעים על רמת ההומוציסטאין, אבל אחוז ניכר מאוד יש לו לפחות מצב הטרוזיגוטי, כלומר הם קיבלו את הסניפ רק מצד אחד, מאבא או מאימא. אפילו אנשים כאלה לא מייצרים יותר מ-50% או 60% מכמות המטילציה, מכמות מכמ קבוצות המטיל שהם צריכים לייצר. ודווקא היום, כשאנחנו נחשפים לכל ההורמונים במזון ולכל המ... הסטרס שסביבנו, דווקא היום הרבה יותר קשה לייצר כמות מספקת של מטילציה. שוב אנחנו צריכים לאכול הרבה יותר ירקות ופירות שהם המגינים עלינו מהסניפים האלה. ואף אחד פה לא אוכל מספיק ירקות ופירות. אני לא מדבר רק על עגבניות ומלפפונים. שהם ברובם מים. בטבע לא היינו אוכלים הרבה מאוד מהפירות האלה שנקראים עגבניה ומלפפון. הם בעצם פרי, הם לא ירק. אני מדבר על עלים ירוקים מכל הסוגים, שרובכם אינם מקבלים מספיק מהם. ושוב, הפרחים המצליבים למיניהם, שאתם לא מקבלים מספיק מהם. לא חושבים עליהם אפילו. הגיע הזמן, כל פעם שאתם הולכים למכולת, לקנות לפחות מוצר אחד גדול. שהוא מצליב. ראש ענק של כרוב או כרובית. כל פעם שאתם קונים משהו, לפחות אחד אם לא שניים או שלושה שונים, ולאכול אותם במשך השבוע, לסיים אותם. זה חשוב. רוב האנשים לא מקפידים. הם אוכלים או הרבה עלים ירוקים, או הרבה פירות שנקראים ירקות. אבל לא מספיק מהפרחים. לא מספיק. ה-MTHFR, אם יש לנו מחסור בו, תהיה לנו בעיה גם עם החומצה הפולית וגם עם, עם, עם ההומוציסטאין, ויש סיכוי יותר גבוה לבעיות נוירולוגיות החל מ�-neural-tooled defects, פינה ביפידה, ובעיות דומות. כלומר, חומצה הפולית מאוד חשובה, אבל היא צריכה כמות גדולה של קבוצות מטיל. וקבוצות המטיל הם אלה שאנחנו משתמשים בהם גם כדי להגן על ה-DNA מנזק. מזונות שאנחנו אוכלים, שיש בהם חומרים מזהמים, הם אלה שמתקיפים את ה-DNA. מזונות שאין בהם אנטי-אוקסידנטים, כמו קמח לבן, סוכר לבן ועוד מזון מעובד, לא מאפשר לנו להגן על ה-DNA שלנו. וכך המזון משפיע ישירות על הגנטיקה בכך שהוא גורם למוטציות, לשוני גנטי חדש, שמביא אצלנו למחלות מתגברות לאורך זמן. המוטציות הכי משמעותיות הן אלה שקורות בזרע של הגבר. גברים שנחשפים להרבה חומרים מזהמים ולרדיקלים חופשיים, יש להם כבר מוטציות. ב-DNA של הזרע, שמורידים באופן משמעותי את פוריות הגבר. רואים את זה הרבה אצל מעשנים. גברים מעשנים, יש להם הרבה יותר רדיקלים חופשיים, אבל גם אלה שלא אוכלים מזון עתיר ירקות ופירות מהסוג שדיברתי עליו. וככה הם משנים את הגנטיקה, לא רק של עצמם ושל הזרע שלהם, אלא גם את הגנטיקה של התינוקות שייוולדו. במידה שהם יצליחו להרות, יש סיכוי גבוה מאוד שהתינוקות יהיו מומים או גנים פגועים ופגומים לכל החיים, שישפיעו על יכולת אותם תינוקות להתמודד עם סביבה רעילה. האם אנחנו מתפלאים? למה כל כך הרבה תינוקות היום חולים? יש סניפים שזוהו אלמנטים ש... שוני גנטי שזוהה באופן ישיר כמתחבר ללוקימיה. ולמחלות הסרטן של מערכת החיסון, שאפשר למנוע אותם די בקלות, על ידי התייחסות לאלמנטים הגנטיים שלנו, שמושפעים באופן ישיר על ידי התזונה שלנו. ישנם גם נטיות גנטיות מזעריות שקשה לאתר אותן, אלא אם כן הרסנו משהו בבריאות שלנו מבחינה של תזונה. לדוגמה, אם אכלנו במשך שנים מזונות חלבוניים מאוד, וחזרנו לאותו מזון חלבוני שוב ושוב, ויש לנו נטייה גנטית קלה מאוד לפתח רגישות חיסונית נגד אותו חלבון, וזה דבר נפוץ, כפי שתראו עוד מעט, אותה רגישות גנטית מביאה לדלקתיות במערכת העיכול, ולדליפות של מערכת העיכול, כך שאותם חלבונים שלא התפרקו עד הסוף חודרים למחזור הדם ומערכת החיסון מתחילה להגיב בדלקתיות ומחלות אוטואימיניות שונות. אם כך, הנטייה הגנטית הייתה קלה מאוד ויכולנו להימנע ממנה לחלוטין ולא לדעת עליה אפילו, אבל בגלל הבחירה התזונתית היומיומית, גרמנו לה לבוא לידי ביטוי, יצרנו תהליך דלקתי ועכשיו מערכת העיכול אינה מתפקדת כראוי, אנחנו מתחילים לספוג לתוך מחזור הדם דברים שלא אמורים היינו לספוג. דברים שמערכת החיסון אינה אמורה להתמודד איתם. ויש להם השפעות קשות. למשל, היה מחקר, ויש היפותזה על סמך מחקרים שונים שהראו על קשר חזק בין סקיצופרניה לבין משהו חשוב בתזונה, כמו גלוטן. ידוע שאצל אנשים שיש להם נטייה לציליאק, או אנשים שפיתחו ציליאק, וגם אנשים שפיתחו גלוטן uh, אנטרופסי, כלומר בעיה אחרת מערכת העיכול שהיא לא ציליאק, לאנשים כאלה יש סכנה הרבה יותר גבוהה לפתח סקיצופרניה. מסתבר שאותם חלבונים שבאו מהגלוטן אצל אותם אנשים, אפילו אם הם לא אנשים שיש להן ציליאק, אבל רק אנשים שנחשפו לאותו גלוטן מספיק פעמים, לאותו חלבון, והייתה להם נטייה גנטית קלה אפילו. אותו חלבון מייצר פרוטאומורפינים, מולקולות דמויות מורפין, מולקולות שמתחברות לקולטני האופיום בגוף. איפה יש לנו הרבה מאוד קולטני אופיום? במוח. וכשאנחנו נחשפים לאותם פרוטאומורפינים שבאים מגליאדין, שזה אחד החלבונים של גלוטן, או מהגלוטן עצמו, או מהקסאין, גם כן משהו נפוץ במזון, מה זה קסאין? זה חלבון מהחלב, לכל דברי החלב יש בהם קסאין, כל הגבינות, היוגורטים, בכולם יש קסאין. אין על כך עוררין. כל אחד שמסתכל על הספרות המדעית, יודע על הקסיומורפינים שאפשר למדוד אותם בשתן. ואני עושה את הבדיקה הזאת אצל אנשים מסוימים שמתעקשים להמשיך להיחשף לקסאינים, לחלבוני הקסאין בדברי החלב. אפשר לבדוק אם יש להם את אותם פרוטיומורפינים או קסיומורפינים בשתן. אם יש להם כמות גבוהה בשתן זה אומר שיש להם גם כמות גבוהה במוח. וזה משפיע על יכולתם להתמודד רגשית ושכלית עם אלמנטים מסביבם, עם החברה, עם הידידים, עם המשפחה, וחלקם יפתח מחלות פסיכולוגיות או נפשיות כתוצאה מאותה חשיפה. וכל מה שצריך לעשות זה לבקש מהם להפסיק להיחשף לגלוטן לתקופה של שישה שבועות לחלוטין. כדי לראות שבאמת יש שיפור. אם אין שיפור, כנראה שאצלם הבעיה לא הייתה קשורה בגלוטיומורפינים, או בקסיומורפינים, שאם היו מפסיקים לאכול דברי חלב ומרגישים שיפור, מצוין. אבל אין עדיין בית חולים אחד בארץ פסיכיאטרי שמבקש מהדיירים בו להימנע מגלותן ומקסאין. לא קיים. לא בתודעה. רק התרופות. הפסיכיאטריות. חבל. לפחות לנסות, ואם לא, לפחות לעשות בדיקת שתן שמסתכלת על אותם גלוטיומורפינים וקסיומורפינים, שדרך אגב, אם אתם אוכלים הרבה סויה, גם סויה מורפינים אפשר למצוא בשתן. כלומר, מי שנחשף לסויה כל יום, יש לו סיכוי גבוה לפתח סויה מורפינים במערכת, ורואים את זה בשתן, וזה משפיע גם על התפקוד המוחי. אתם רואים כמה מזון שכביכול אמור להיות מהטבע, אם אנחנו אוכלים אותו כל יום, אנחנו כבר הוצאנו את עצמנו מהטבע. וכך התזונה שלנו מביאה לידי ביטוי אפילו נטיות גנטיות קלות, שלא היינו שמים לב אליהן אחרת. כמובן שזה משפיע גם על בעיות התנהגות מש, מסוגים שונים ויכולת למידה וקשב וריכוז. ומי שרק מרגיש שהזיכרון מפסיק לתפקד, כדאי שישקול להימנע לחלוטין למשך כחודש, שישה שבועות, מאותם חלבונים לחלוטין, כדי לאפשר למערכת העיכול גם היא להירגע, ולאפשר לכמות הקולטנים שהוצמדו אליהם המורפינים האלה לרדת. מכיוון שאין לנו הרבה זמן היום, ורק נגענו על מש כסא המזלג, היה חשוב לי היום לתת לכם תחושה קלה לפחות על החשיבות של התזונה בהתבטאות הגנטית, איך התזונה משפרת או מחמירה את הנטיות הגנטיות שלכם, ואיך הגנטיקה שלכם משפיעה על המצב התזונתי בדרכים שונות, גורמת לכם ליותר דלקתיות. גורמת לכם ליותר הומוציסטאין, לפגיעה במערכת העצבים, לפגיעה הורמונלית, לפגיעה במערכת העיכול, לפגיעה במערכת הפוריות. בעצם כל מערכת בגוף עלולה להיפגע או להשתפר כתוצאה מההתנהגות היומיומית שלכם, למרות הגנטיקה שלכם, ולפעמים בזכותה. ורציתי גם להרשים אתכם בעובדה שאפילו תרופות מרפא, סליחה, אפילו צמחי מרפא, שיש בהם אלמנטים חיוביים אצל רוב האנשים, כאשר הם נלקחים בזמנים הלא נכונים, כשהם חשופים לדברים אחרים מהסביבה, כמו תרופות במרשם, הם יכולים דווקא להחמיר את המצב שלהם. ולכן יש תמיד להיזהר, אבל אף אחד אינו יודע מתי להיזהר, אלא אם כן הוא יודע מהם הסניפים שלכם. ולכן, מי שרוצה לדעת יכול לעשות בדיקה. מי שרוצה לדעת איך עושים בדיקות כאלה, יכול להסתכל באתר. יש לכם אה, ליד ה-Rollup של אה, מרפי, אה, ברושורים או עלוני מידע, אפשר מהם לקבל מידע. ואני לא, לא ממליץ לכולם לעשות את הבדיקה הזאת, כי היא בדיקה גנטית והיא די יקרה. רק מי שרוצה ויכול להרשות לעצמו. אני באמת לא רוצה שאנשים ישקיעו כסף יותר מדי בבדיקות, יותר חשוב לי שהם... יבינו את המשמעות של הבדיקות כדי שישנו את אורח החיים שלהם עוד לפני הבדיקה. אלא אם כן הם באמת רוצים לדעת, מספיק שהם יימנעו מהמהמורות שדיברנו עליהן באורח החיים היומיומי, כמו המזון המעופש שמשנה את הגנטיקה שלכם וגורם לנזק ל-DNA. מזון מעופש שהיום כמעט כולם אוכלים אותו. שומן מעופש. כלומר, שומן רב בלתי רבו, רבוי, שומן רב, לא, לא שומן טראנס, שומן רב בלתי רבוי, שמנים שהם מאוד לא יציבים והופכים להיות מעופשים ברגע שהם נחשפים לאור, לחום ולחמצן, או ברגע שהם נחשפים לרדיקלים על בסיס חנקן בגוף שאצל מי שאכל יותר מדי חנקן, כלומר יותר מדי חלבון. שמנים כאלה, שלא היינו אוכלים אותם בטבע, הם שמן קנולה, שמן סויה, שמן תירס, שמן uh, חריה, שמן המפ, כל השמנים הלא יציבים. כל השמנים שיש בהם הרבה מאוד קשרים כפולים, שהופכים את השמנים האלה להיות רב בלתי רבועים. שמנים כאלה שאפילו אם הם עשירים באומגה 3, באומגה 6, הם מאוד מאוד... נתונים ליפוש, וברגע שהם נחשפים לחום של הגוף שלנו ולתרכובות החנקן שלנו, הסיכוי שהם יתעפשו הוא, הוא כמעט 100%. אני מציע שתבואו, שתיכנסו לאתר ותבקשו את הספר הספר האלקטרוני על המזון, שעוד מעט נסיים את ההגהה עליו, ויש שם פרק שלם על השומן. והוא מסביר היטב את כל הנושא של שומן מעופש, במקום שניכנס לזה עכשיו. זה נושא מורכב, ואני גם רוצה להימנע מהצהרות גורפות. כמובן שאם תעשו פה ושם טיפה שמן מעופש, זה לא יהיה סוף העולם. אבל מי שאוכל את זה כל יום, ואוכל הרבה זרעים שמלאים באותם שומנים לא יציבים, במיוחד כשהשמן כבר הופק מהזרע, כבר קשה מאוד להגן על אותו שמן, ברגע שהוא בגוף. בטבע אנחנו היינו אוכלים יותר פירות שמנוניים, כמו אבוקדו, כמו זיתים, שהשומן מהפרי, כמו הדוריאן, ש... ופירות טרופיים אחרים שהם עתירי שומן וקוקוס, אלה שומנים הרבה יותר יציבים, שהיינו נחשפים אליהם בטבע ביום-יום. ואליהם אנחנו מיועדים גנטית. היום אנחנו אוכלים המון המון שמנים אחרים, שהם לא באים מהפרי אלא מהזרע, ושם תמונה... הבעיה, כי בטבע לא היינו אוכלים שום שמן מהזרע, היינו אוכלים את הזרע בשלמותו ובכמות קטנה יחסית. זה נכון שכמות גבוהה של אומגה 3 משפרת את ההתבטאות הגנטית שלכם בדברים שונים. למשל, יש חומר בגוף שנקרא LiPoProtein A. LiPoProtein A הוא אחד הגורמים הגנטיים החשובים ביותר למחלות כלי דם ולב ולהתקפי לב. מאוד חשוב. כמעט לא בודקים אותו בארץ, אבל אני כבר בודק אותו לפחות עשר שנים. ליפופרוטין A. אני אדבר על זה יותר לעומק בסדנה, על מחלות כלי דם ולב. ואין כמעט דרכים לשפר את ההתבטאות הגנטית של אותו חומר. הליפופרוטין A אבל התגלה בבדיקות מעבדה וגם אצל בעלי חיים שיש דברים שכן עוזרים להפחית את רמת הליפופרוטין A בדם. אחד מהם הוא החומר שנקרא N-ציטיל סיסטיין, NAC, שעוזר. עוד דבר שעוזר זה נייצין, או B3, ברמה גבוהה. ודבר אחרון שיכול לעזור זה אומגה 3, אבל זה עדיין לא הוכח חד משמעית. בכל מקרה, האומגה 3 הוא חיוני ביחס לאומגה 6, הוא לא חיוני בכמות גדולה כשלעצמו. כי כשהוא בכמות גדולה מדי, הוא מתעפש, ואז אנחנו סובלים משומן מעופש. אבל אם יש אומגה 3 בכמות קטנה יחסית, שהיא עדיין ביחס טוב לאומגה 6, המצב משתפר. ואז אנחנו גם מוגנים מבחינה גנומית מבעיות כלי דם ולב, כמו אה, אלמנטים שקשורים ב-LDL. הליפופרוטין A הוא בעצם וריאנט גנטי של LDL קולסטרול. שידוע לנו כקולסטרול הרע, למרות שהוא לא רע בכלל, הוא חיוני לבריאות, אבל הוא ניתן יותר לחמצון, ועל A עוד יותר ניתן לחמצון ולרדיקלים חופשיים שפוגעים בכלי הדם והלב ובדלקתיותם. אם כך, יש אלמנטים בתזונה ששוב מקפידים יותר על עלים ירוקים שבהם יש יחס מצוין של אומגה 3 לאומגה לא 6, יותר עלים ירוקים ופחות מהזרעים שמהם מפיקים את האומגה 6 והאומגה 3. זה ישפר את הבריאות באופן כללי. אלה האלמנטים שאני מזכיר יותר לעומק בספר על המזון האלקטרוני שאפשר לבקש באתר. אם כן, כסיכום, ושוב אני מרגיש שהיינו צריכים להשקיע בנושא הזה שש שעות ולא רק שעה, או שעה ורבע, או שעה וחצי. אני מקווה שקיבלתם טעימה מהחשיבות של השילוב, ההבנה של מה הגנים שאנו עושים, איך הם מתפקדים, איך הם משפיעים על התפקוד האנזימטי שלנו, בהשוואה למה אנחנו מכניסים לגוף במזון שלנו ביום-יום. כדי שתוכלו לקחת כמה סניפים מההרצאה הזאת, כלומר, סניפים כאן, כאן במקטעים קטנים, ולהתחיל ליישם אותם. לפחות מבחינה של אכילה יומיומית ואולי מבחינה של תוספי תזונה מסוימים שעוזרים למנוע את המחלות הקשות או הקלות הנובעות מנטיות גנטיות שכולנו נולדנו איתן ושאינן בהכרח מביאים למחלות עד שאנחנו יוצרים אותן בהתנהגות היומיומית שלנו, בבחירות היומיומיות יומיות שלנו, בכסף שאנחנו משקיעים, במזון שקנינו, בהתפשרויות היומיומיות שאנחנו עושים במסיבות וחגיגות ומנגלים. אלה המקומות שבהם אנחנו צריכים להגיד עד כאן. אין סיבה להפוך חגיגה ומסיבה ואפילו עונג שבת, להפוך אותם לפורענות שגורמת להרס הבריאות. זה מה שקורה היום בחברה היהודית הישראלית, שכל פעם שיש מסיבה, זאת בעצם סיבה להרס עצמי. תחשבו על זה, תתחילו להתנהג קצת אחרת, תהפכו את המסיבות ואת החגיגות לאלמנטים בריאים דווקא, ולא חולניים, ואנחנו נתראה בביקור הבא.